הדוגמה הכי טובה למוצר אוק, היום שאנחנו מדברים על מוצר שהוא מוצר פרימיום, מוצר שהוא המוצר הכי חזק, הכי נמכר, הכי מייצג אותנו, לא משנה אם זה בפרופיל הלינקדין, בדף הלינקדין, בפרודקט או בפוסטים שאנחנו מפרסמים. תמיד יש דבר כזה, אוקיי, או עדיף שיהיה המוצר שהוא יותר נמכר, יותר שימושי, יותר מייצג אותנו. באפל זה ידוע, נכון? באפל לא צריך להגיד יותר מדי, זה אייפון. אייפון, סטיב ג'ובס עד היום מזוהה עם, עם האייפון. יש פה הרבה חבר'ה שהם אייפוניסטים, זה אני יודע. ושימו לב, אני רוצה שאנחנו נראה רגע איזושהי מגמה, איך עדיין מוצר אחד ממשיך לייצג, ואת חברה כמו אפל, לצורך העניין. ושימו לב, שימו רגע להשפעה, אני רוצה שאנחנו נראה מספרים, אנחנו תמיד מביאים פה את המספרים הכי מעודכנים מסטטיסטה, תמיד, שימו לב פה בערוץ, אנחנו מעלים את הדברים הכי מעודכנים מסטטיסטה, זה גם כן דוח עדכני. ושימו לב, אני רוצה שאנחנו נראה דבר אחד, באייפון יש עלייה של כמעט 10% במחירות של האייפון. אוקיי, שימו, אם מי שעשה פה חשבון, זה כמעט 50% מסך כל המחירות. מסך כל המחירות של מסך כל המחירות של אפל, אייפון זה כמעט 50%. מק גם עשו עלייה של 25%. זה יפה, ועדיין, אייפון זה המוצר הכי, הכי, הכי נמכר שלהם. בסדר? עד כדי כך, האייפון הוא מוצר סופר חזק, ואפל, אנחנו יודעים כמה היא חברה מובילה. ושטים קוק בא ודיבר על כל המספרים האלה, טים קוק המנכ״ל של אפל דיבר על כל המספרים האלה, אנשים לא מבינים את ההשפעה של מוצר כזה חזק כמו אייפון. מספיק שיש לכם בעסק מוצר כזה אחד חזק, זה יכול לייצג אתכם, זה יכול לקדם אתכם, אנשים יכולים להזדהות עם המוצר הזה, וזה יכול חד משמעית לעבוד. זה דוגמה מאפל, אנחנו תמיד כל פעם מביאים פה דברים חדשים, אז זה ככה לגבי אפל. הנה, גם אם אנחנו מדברים על האוזניות, גם אם אנחנו מדברים על שירותי מוזיקה של אפל, יש עלייה, עדיין, גם באייפון זה לא העלייה הכי גדולה, ועדיין 50%, אם זה עשית חשבון, תחברו את כל אלה, זה כמעט 50% מסך כל המחירות של האייפון. זה מטורף שזה המצב גם כיום.